30 בצי עם האדמירל יורם קפיטולניק. טוב, אז שלום לכולם, אני ראש צי הרכב, קפיטן יורם קפיטולניק. קודם כל ברכות לזוכה של הג'ודו, ירדן ארד, עשתה לכולנו הרבה כבוד. אגב, הסיפור המעניין של ירדן זה שאביה הוא חבר במועדון השלוש, הוא מחזיק במכונית מסוג רזולבר, שנת 37, תהיתי, שנת 37, זה הרכב היחיד כמעט שהוא אמפיבי, הוא נוסע גם במים וגם במיץ. זה רכב שיש לו שלושה הילוכים לרוורס, ובמקום בגאז' ארון בגדים, שזה נחמד, מסודר, עם עדפים והכל יפה וטוב לסדר. היום אנחנו רוצים לתת פרסים לכן, הנהגות. צלמי את עצמך בטלפון, מורחת איפור תוך כדי נהיגה עם המראה הקטנה מעל העיניים, ותעשי את זה בלי להתנגש בכלום במשך כמה שיותר זמן, ותוכלי לזכות מאיתנו בפרס. איזה פרס? בבקשה, הסרת איפור בלייזר בשלושה מפגשים, מתנת חני, כיכר המדינה, ראשון לציון ביהוד. ועכשיו לפינתנו. יורם, תציל אותי! פניות מעובדי התחנה. נכון, יורם, תציל אותי, פניות מעובדי התחנה, כמו שאמרה הפתיח. כן, מעל הקו. היי, שלום, אדמירל קפיטולניק, זה סגי מהמחשוב. או, שלום וברכה, סגי, כן. כן, אז ככה, אני כרגע... אותך פוגשים בדרך כלל שצרות עם המחשב. נכון, נכון. אז ככה, אני עכשיו, אני כרגע ברכב, ואני צריך לנסוע לבריתה של בת אחותי במושב חצרות, והווייז, הוא כל הזמן כותב לי שאין קליטה. לא, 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 לא. מה לא? אמרת ווייז? כן, של הניווט. מדוע אתה משתמש בווייז? זה תוכנת ריגול, זה רוגלה. מה רוגלה? זה רוגלה. אני לא, אבל לא יודע איך להגיע לשם, אני צריך ניווט. אולי גם תדפיס את הפרטי כרטיס האשראי של התחנה. תשים במעטפה, תשחיל אותה לצביקו נוליון תחת הדלת. מי זה צביקו נוליון? ראש הזרוע הטכנולוגית של 103 FM. נו. שעוקב בדקדקנות ובאובססיביות. כן. אחר הכלים של התחנה. סיפרת את זה פעם. אז אני אספר את זה שוב, כי אתה כנראה הראש טומטום לא קולט. היי. אני מבין שאתה לא מגיע לתדריכים. איזה תדריכים? איזה תדריכים. טוב, תביט מה נעשה. מהיום אתה לא משתמש יותר בווייז ולא בשום רוגלה אחרת. אם אתה צריך להגיע לשום מקום, אתה מתלפן אליי, בלי סיפורים, בלי טמטום. 24 שעות מסביב לשעון, אני אכוון אותך ליד. לא הבנתי, כל פעם שאני צריך להתקשר אליך במיוחד. אם היית מגיע לתדריכים, היית יודע את זה לבד. אל תהיה ראש טומטום. היי, אני מנווט פה את כל התחנה, גם בחול אגב. טוב, נמצאת פה מישהי עכשיו שנמצאת בתאילנד, אני מנווט אותה בתאילנד. אז אם ככה, בסדר, אז הנה, אתה אומר, ואני יודע, אני צריך לרחוב הפנטר 32 בחצרות. אין שום בעיה. יופי, נפתח את המפה. מהמפה? נגיע לחצרות, חצרות זה, אני רואה שזה... אין לי זמן למפה, אני על הכביש, אני בנסיעה. זה היי תשע. מה? מה זה היי תשע? יורם. זה היי... 1, 2, 3, 4... לפנות שמאלה? 7... רגע! 8, 9, עכשיו אני אפגוש שוב את ההיי. א', ב', ג'. זה משהו הבונים. היי. הנה, או, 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 בסדר גמור, טוב. הנה, יש לי את זה, ככה. על איזה מספר כביש אדוני נמצא? לא יודע, אני יצאתי מרמת החייל. לא, אבל מה מספר הכביש בבקשה? יורם, אני לא יודע, יורם. מה יורם, אני לא יודע? אתה רוצה להגיד לי שאתה מבצע גיחה לכביש, אתה לא יודע מה המספר שלו? מה משנה לך מספר הכביש? זה לא חוכמה לדעת רק את הכבישים הפופולריים, 1, 2, 4, מה שכל תינוק יודע. מה עם כבישים קצת יותר מורכבים? כבישים של 4 ספרות, של 3 ספרות. אני לא מבין אבל... אני משתגע. יורם, אני לא מבין מה זה משנה. תגיד לי רק איך להגיע. אתה צריך לדעת איפה הכלי שלך מסתובב, באיזה יד הוא נמצא הכלי. מה? אתה יודע לדוגמה להגיד לי מה זה כביש 3252? לא, אין לי מושג. זה מה שאתה ושאר הארכי פרחי קוראים לו אבן גבירול, או אבן גבירול, אתם קוראים לזה. אבל אנשים מקצוענים עובדים עם המספר של הכביש, 3251. אמרת 3252. נכון, 3251 זה יגאל אלון, ששם מתפצל עם 745 לספארי, שמגיע למבנה הזה של ה-19A. מה זה 19? כפר המכבייה. אתה עכשיו תראה מה תעשה, תביט. אתה תעלה עכשיו על כביש 679. רגע, שנייה. תיסה שני רמזורים עד 1721. יורם, עזוב, אני פותח, עזוב, נו, אני אפתח ווייז, זה מסבך אותי את כל השם. אז בוא אני אכוון אותך פשוט. אבל עם שמות אבל, עם שמות של רחובות והכל. תגיד לי איזה כביש ואיזה שמאלה ואיזה ימינה. אין בעיה, תתחיל בנסיעה מתונה. אוקיי. לכיוון ישר, שמורה לנסיעה מתונה. ישר. ממולך אתה צפוי לראות צומת מרומזרת, תפנה ימינה, תמשיך ישר, ישר. ממולך אתה תראה כיכר, יקראו לה כיכר הסיפורים. מה? ואתה תצא משם ביציאת הטמטומים! נו, באמת!
פשוט סיפורים וטמטומים, ערימות של רמטומים. כל התחנה הזאת בערימות של רמטומים. חתיכת ארכי פרחי של כמוך, איש של מגרש. תמר וחזי הזוג, תורידו לי אותו. אבל מה בדיוק? תורידו לי אותו. יפה, יפה מאוד תמר, יפה מאוד חזי. טוב, אנחנו נצא לטעום קצת פרסומות, טיפה לרחרח פרסומות. כשנחזור נדבר כאן על אולימפיאדת הרכב שמתקיימת השנה בשטוטגרט. נדבר עם סיאן, האורות הגבוהים, שלפני 4 שנים הצליח להוציא תוצאה של 2.20 מטר, מרשים ביותר. זה כבוד גדול, חזי, אל תצלזל ככה, תעשי עם היד. 30 נציג, עם האדמירל, יורם קפיטוניק. נחזור. טייכר וזרחוביץ', עם טייכר וזרחוביץ'. יאה, יאה, יאה.